For this year, I decided to make a video of all of our family and friends explaining and sharing a cute story that they had with you, or really just sending you birthday wishes. And for me personally, I have to say that having you as a father is not only a blessing, it's a true role model and someone that I look up to on a day-to-day basis. So I hope that you enjoy this video just as much as I did making it. I love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. זה שאני אשתך, זה הדבר שהכי מיוחד. זה דבר ראשון. מרגש אותי לדבר על זה כי ניר, אתה באמת מיוחד. אבל מה אני חושבת שאחד הדברים שבאמת מיוחדים אצלך, שקודם כל יש לו נשמה מיוחדת, והוא יודע לרפא. הוא יודע לרפא, הוא לא מרפא סתם, לא רק פיזית, הוא גם מרפא את הנפש. ניר זה כמו נר, כמו השם שלו, ניר זה אור בחושך הגדול הזה, בהרבה מאוד חיים של אנשים, אני יודעת את זה. יש לו את הכוח לתת תקווה ולרפא, ואני חושבת שזה אחד הדברים שהכי מיוחדים אצלו, ויש לו יכולת נתינה שהיא מדהימה, שהיא באה מכל הלב, זו נתינה שאין לה גבולות, וזה פשוט מדהים. בן אדם שאף פעם לא חושב על עצמו, הוא לא חושב על הצרכים שלו, הוא לא חושב על מה שיהיה לו טוב, הוא שם את עצמו בצד, וקודם כל זה אנחנו, וקודם כל זה מי שצריך אותו. והוא גם תמיד זמין, שזה פשוט מדהים. אז נירי שלי, אני לא חושבת שאתה מקבל את מספיק הערכה שמגיע לך. ואני רוצה להגיד לך שאנחנו מאוד מאוד מעריכים את כל זה. אנחנו יודעים שאתה עובד קשה, ושאתה נותן לנו הכל, ושאתה שם את עצמך בצד בשביל כולם. ומגיע לך מאוד שתהנה מהיום הזה. שיהיה לך המון מזל טוב, ובעזרת השם, תמיד בריאות איתנה, פרנסה בשפע, שמחה, נחת מהילדים, נחת ממני כמובן, צריך את זה לפעמים, ואוהבת אותך מלא. מזל טוב, חיים שלי. נירוש חמוד, אנחנו מאחלים לך מזל טוב, ואנחנו מאוד מאוד מתגעגעים אליך. בן כמה הוא? 40? בן כמה אתה? 47. 47 כמוני. אז קודם כל אנחנו לכבודך עושים לכם את אתגר ג'ון מאייר בשיר In the Blood. אני הכרתי אותו לניר בפעם הראשונה. אנחנו עושים ביצוע אחרי חזרה גנרלית של 10 דקות. אחרי חזרה גנרלית של 10 דקות. ומזמינים אתכם בהנחייתה של נועם לעשות לנו שיר בחזרה. אנחנו אוהבים אתכם ומכל הלב. How much of my mother has my mother left in me? How much of my love will be insane to some degree? What about this feeling that I'm never good enough? It wash out in the water when it is נרים always לחיים לחיי החתן של נועם. חיים! How much of my father am I destined to become? Will I dim the light inside me just to satisfy someone? Will I let this woman kill me or do away with Judith's love? Will it wash out in the water? It is always in the blood. מהפכה של שמחה, כי כולנו משפחה, ונרקוד בטירוף. לניר, המון מזל טוב. מזל טוב, אחינו. אנחנו אוהבים אותך, שיהיה לך בריאות, פרנסה בשפע, הצלחות.
שכל משאלות לבך יתגשמו, שתראה רק נחת ותמיד תהיה מאושר לצד זוהר הנסיכה. אור, מה אתה רוצה להגיד לניר? מזל טוב. כל הכבוד. נירו, מזל טוב. חיים שלי, מזל טוב. נירו, שיהיה לך אושר ואושר, בריאות והצלחה בהכל. חיים שלי, אוהבים אותך מלא ומתגעגעים אליך. ומלא אושר ובריאות והצלחה. הנה גם אורן פה תגיד לך מזל טוב. ניר, חיים שלי, שיהיה לך המון מזל טוב ואושר ושמחה ופרנסה ואהבה. אוהבים אותך מלא מלא מלא. ואוהבים מלא מלא ערימות. תמשיך להיות בעל ואבא מקסים ואהוב ודוד נדיר. מזל טוב. אוהבים. נשיקות. מה אני מאחלת לילד אהוב שלי מלאה בגעגועים? אני מאחלת לך שלא ישמור אותך ילד בריאים, שיברך אותך אלוהים בחמלה, באהבה, באושר, בנחת, שתהנה לילדים, שתזכה לגדל נכדים גם. אני אוהבת אותך בן שלי, אני מתרגשת. המון מזל טוב עד 120. ולכן כל האמירות של ראשי מערכת הביטחון שאנחנו מזהים סימני שבירה, אני חושבת שהם קצת מגזימים. הנכדים שלי, האהובים שלי, אני אוהבת אתכם הכי בעולם. יום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לניר. נירוש, מאחלת לך יום הולדת שמח, אושר, בריאות, פרנסה טובה, שכל משאלות לבך יתגשמו, ושתהנה מהמשפחה המקסימה שלך ומהאישה המדהימה שלך, ושתמשיכו לחיות ככה באהבה ובכיף, ותעשו כיף חיים, והכי חשוב הבריאות. נשיקות, ביי. אחי ניר היקר, אוהבים אותך מאוד, מזל טוב והמון המון המון הצלחה וברכה בכל מעשיך. אמן, מזל טוב דוד ניר, אוהבים אותך מאוד ומקווים לראות אתכם בקרוב מאוד בחזרה בארץ בטוב, בשפע של טוב. דוד ניר היקר, אני ממש אוהב אותך, אני מאוד שמח שיהיה לך כל מה שתרצה בחיים עד 120 והלאה, אוהב אותך ומחכה לראות אותך בארץ. מזל טוב, אוהבים אחי. לניר היקר, המון המון מזל טוב לכבוד היום הולדת, אושר, בריאות, הצלחה, פרנסה טובה בשפע. אוהבים המון המון ומחכים לכם שתחזרו כבר לארץ, מתגעגעים הרי. נשיקות וחיבוקים, אוהבים. קודם כל ברכות ליום הולדתך, מאחל לך בריאות ואושר. ואריכות ימים כמובן, ושתזכה לכל הדברים הטובים שבעולם, כי מגיע לך, כי אתה בן אדם נהדר, ואני מכיר אותך לעומק, מכיר אותך המון זמן, ואני יודע שמהיום הראשון שהכרתי אותך, אמרתי לעצמי, זה החתן שבעזרת השם, שיתחתן עם הבת שלי המקסימה. ובאמת, כל חלומותיי התגשמו. מה שנשאר לי להגיד לך באמת ניר, שאני אוהב אותך, שאתה בן אדם מקסים, שאני מברך אותך, שתמשיך להיות אבא טוב לנכדים שלי, ולנכדות כמובן המקסימות. ושכל חלומותיך יתגשמו. מאחל לך אריכות ימים, באמת שוב פעם אני מאחל בריאות ואושר, ושאל תשתנה, שתמשיך להיות כמו שאתה. כי אני אוהב אותך מאוד, ואני יודע שאתה בן אדם אמיתי. נירוש, מזל טוב, עד 120, ופעם באת עושה לי סיבוב על האופנוע ים החדש. נירוש, חיים שלנו. מזל טוב, אושר, פרנסה טובה, בריאות. אוהבים אותך מאוד ומתגעגעים. המון. חיים שלנו. אני עכשיו לבד יש לי נחת רוח, שיהיה לך פרנסה טובה, בריאות, שנזכה שתחזור אלינו לארץ, לבקר אותנו ולגור פה, אמן. מתגעגעים. I'm not coming to work today. I can't see. No, nothing wrong with my eyes. I just can't see myself coming to work today. Thank you. In other words, I ain't not doing one raw soul today.
Abba, happy birthday. I love you so much. To many more birthdays, and I can't wait what life brings us. And I'm so excited to celebrate with you. Yom Holedet Sameach. Happy birthday, Abba. I just want to thank you for everything you've done for us and everything you will do for us and all the sacrifices you made. And I can't believe that you've done just so much for us. Yom Holedet Sameach. Ad ל-120. Love you, Abba. Thank you for buying me Robux when I made a new account and so much other things. Love you. Happy birthday. Hi, Nir. Happy birthday. יום הולדת שמח. We love you. נירו המלך, רציתי לעשות לך וידאו ככה על הבוקר, שיהיה ככה, להתחיל את הבוקר בכיף, לאחל לך שתמשיך להיות מי שאתה, מה שאתה, מאז שאני מכירה אותך, אתה בן אדם שרק נכנס לחדר והחדר מואר, אתה בן אדם שמפיץ אור, אושר, ככה ישר, הכל באהבה, הכל בנתינה אינסופית, אתה באמת מיוחד. וזכינו בך, תישאר מי שאתה, מה שאתה, ותמשיך להפיץ את כל הטוב הזה שיש בך. אוהבת אותך, רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב, אושר, נחת, בריאות וכל הטוב שבעולם, כי מגיע לך. ניר היקר, אני רק רוצה לאחל לך מזל טוב ליום הולדת ולהגיד שאתה, מה שהיינו ילדים, היית קוסם, אתה עדיין קוסם, אתה יודע לעשות קסמים, חוץ מזה שאתה עושה קסמים וזה להפוך אנשים לטובים ומאושרים יותר, זה הקסם שלך והקסם שבך, אתה פשוט קסם, ואני מאחל לך שתמשיך ליהנות מכל מה שיש סביבך, כמובן מהמשפחה והאישה המדהימה, ומכל מה שבנית לך פה, שאני שמחתי לבוא ולראות את זה, פשוט תענוג, ואני אוהב אותך וגאה בך, ומאחל לך רק הצלחות והמשך דרך כזו. באמצע יש לך עוד הרבה, תגיע רחוק. אוהב אותך, באמת, מכל הלב ומכל הנשמה. Catch the moment and tell you how much I love you, how much you mean to me and my family. And I wanted to wish you the best birthday ever. And I love you so very much. And I thank you for everything. You've always been by my side. You've always warned me if I need anything that you're there for me. No one ever did. And you're blessed. You and your family and your beautiful Zohar and Noam and Shelly and my beautiful Adele and Horel. I love you all. God bless you. Baruch Hashem Yom Yom for many, many more. We love you, Nir. And how much love you had for my Nelly, this no one will ever forget. It's a blessing to have you in our life. And Scott, and you brought Scott into our life. It's another blessing. So I'm counting my blessings to have you. I pray for you and your family, and I love you so very much. Another look of the bridge and Manhattan, the greatest city in the world. Bye. ניר, מזל טוב! מזל טוב לך! אין כמוך! אין כמוך בעולם! תודה לרב! יא מלך! ניר, מזל טוב חמוד! תראה איך הוא לא רוצה איך הזמן טס, אני זוכר אותך שהיית בורח למקלט בקריית שמונה 60 שנה אחרת, הם עדיין בורחים מקלטים. מקלטים, מאורחים, מכולם. מזל טוב, איזה כיף שמצאנו אותך, איזה כיף שאתה בן אדם כזה, שיש לך לב רחב, ושממש אנחנו מודים לפניך מלך חייב סתם. איזה ברוך טוב, בסדר להגיד, איזה מזל. מודה אני לפניך. איזה מזל שברחת בקריית שמונה והגעת לפה למצוא אותו. זה מה שאני רוצה להגיד. אותנו. מזל טוב. מזל טוב. אנחנו נהנה איתך מחר שנראה את הוידאו הזה.
אם אתה צריך הלוואה, צלצל אלינו. כן. אנחנו בטוח שאתה תראה את הוידאו הזה, איך אתה חיוך את הערכה שלך ככה, זה, שאתה תצחק, אבל בכיף עלינו, הבדיחות עלינו מחר. ועידית, מה... החבר שלך בקריית שמונה, אמרת לאחל לו, למרות שהאכלת לו כבר. טוב שבעולם כי מגיע לו. מה זה טוב? איך את מגדירה טוב? טוב זה זוהר, שיהיה לו את זוהר בחיים. אוהבים אותך. מזל טוב. מזל טוב. Happy birthday, we love coming to work today. Hello, Nia. Calling to wish you for a happy 47th birthday. I just want you to get an idea of what getting old is all about. Knee replacements, bending machines, ice machines, then you go to physical therapy, and you just keep moving on. So with all of these good things to look forward to in your life, let's talk about a few memories that we have together. And my favorite is sitting around a dinner table on Friday nights with you and the family. Nia, I love you, and thank you for being my friend. Sugar plum, mama, hit it with a boom boom, trigger with a papa. I love my mama. I love my mama. We're gonna do those things that you really go. Look at this thing, really go. Let's sing go. What's this song? What's the song? It's about you. I don't know. I love my mama. Happy birthday to Hari. Happy birthday to you. Happy birthday. Thank you so much. Thank you.